שוב אנחנו נפגשים במקום הקדוש הזה כאן בבית כנסת תפארת ירושלים לעדת היזדים בשכונת הבוחרים, וכמדי שבוע אנחנו מתעסקים בכל מיני סוגיות מרתקות, לפעמים בענייני קבלה, לפעמים בענייני הלכה, וזה השיעור האחרון שלנו לפני חג השבועות, ואך טבעי שנתעסק באיזה סוגיה שקשורה לתלמוד תורה. אז בהזדמנויות אחרות התעסקנו בסוגיה הזאת, ובשו"ת מרכבות ארגמן בחלק ה' ביורה דעה בסימן ח' כתבתי תשובה מאוד מעניינת בסוגיה של גוי בתלמוד תורה. האם גוי יכול ללמוד תורה? האם יש מציאויות לתת, לדבר, לשאת ולתת עם גויים בסוגיה הזאת? לכאורה אנשים שגרים בארץ ישראל כמעט אין להם אינטראקשן, אין להם אינטראקציה עם גויים, אבל בארצות הברית זה מאוד מצוי, במקסיקו זה מצוי, במקומות, במדינות בחוץ לארץ זה מאוד מצוי, שהגויים שאתה חי איתם ואתה עובד איתם ואתה ביחד איתם הרבה שעות היום, שואלים אותך שאלות בענייני הלכה, בענייני תורה, האם מותר לך להשיב, האם מותר לך להגיב, או שמה אתה מנוע מלדבר איתם בדברי תורה, כי סוף סוף אסור לגוי ללמוד תורה ואסור לך ללמד אותו תורה. נשאלתי על ידי מורה בתלמוד תורה, שהמורה הזה יש לו כמה תלמידים שהם מחבר העמים, ולא התברר ולא התאמת אצלו בכלל שהם יהודים ב-100%. אז האם מותר לו ללמד תורה את הכיתה בכללותה? והילד הזה לפעמים שואל שאלות. אלכס שואל שאלות, האם מותר לנו לענות לו? האם מותר לנו ללמד אותו תורה? יש ספר שנקרא פרקי מחשבה. פרקי מחשבה זה ספר של הרב עזריאל טאובר, עליו השלום. נפטר לו מזמן, אני חושב לפני שנתיים בפסח, ויש לו חלק שנקרא ירח האיתנים, ושם בעמוד שינונטט הוא כותב שאפשר לבדוק מי יהודי ומי לא. על ידי בדיקה מאוד מאוד פשוטה. הוא אומר, אתה תראה שאתה מתחיל ללמוד אפילו עם חילונים באוניברסיטה, והוא כותב שזה בדוק ומנוסה, והוא עשה את זה. אתה מלמד איתם גמרא, מתחיל להסביר להם את השקלא, דטריא, וטריא, את כל האלמנטים של הסוגיה, מתחיל לפלפל איתם, ולאט לאט אפילו החילונים שבהם, אתה רואה אותם שלאט לאט הם מתחילים להתנדנד. וגוי לא התנדנד. הוא תמיד דום, כנסייה זה בית קברות, כולם שקטים שם, אבל בבית מדרש, רעש והמולה. והוא מביא ראיה מרבי יונתן אלשיץ, עליו השלום, שהתלמידים שלו רצו, היה אחד מהגויים שמאוד מאוד התרשם מהגדולה והעוצמה של כבוד הרב יונתן, וכל פעם היה מנסה להתגנב לשיעורי תורה, והוא היה גוי, והרב יונתן כנראה לא דיבר בעברית את השיעורי תורה. אני לא יודע איך הגוי הבין עברית, לא נראה לי שגוי מבין עברית. אז אולי דיבר ביידיש, אז גוי מבין יידיש. יש גויים מבינים יידיש, נראה לי רחוק והזוי. אבל אם אנחנו מדברים על ארצות הברית בסוגיה שאני הייתי בה, אז דיברתי שיעורים באנגלית ונכנס גוי, אז זה עוד הגיוני, כי זה אדרבה, זה השפה של הגויים יותר מאשר השפה של היהודים. על כל פנים, אותו גוי היה נכנס לשיעורים של הרב יונתן אייבשיץ, ופעם אחד התלמידים החליט לעשות לו מעשה קונדס בפורים, כיאה לפורים, וחיפש את הגוי הזה לתלמיד חכם עם שטריימל ופאות וכל הקסטיום, כל התחפושת, מה שצריך. והגוי התחיל להקשות שאלות על רבי יונתן, ורבי יונתן ענה לו, ובסוף השיעור באו התלמידים לרבי יונתן אייבשיץ ואמרו לו, נו מה אתה אומר על התלמיד החדש? הוא הגיע עכשיו מפונוביץ', הגיע עכשיו, אמר להם, אגיד לכם את האמת, צריכים לבדוק אחריו אם הוא יהודי. אז שאלו אותו, איך יכול להיות? מה, התפלו התלמידים? איך הרב יש לו רוח הקודש? אמר להם, אין לי רוח הקודש, אבל לא יכול להיות שהוא לא ירים את האצבע שלו ויתחיל לפלפל ויתחיל לזוז וכל עצמותיי תאמרנה. וכיוון שזה לא היה, בדוק אחריו אם הוא באמת מזרע ישראל. ואז גילו לו, הביאו את הברחור, הורידו לו את הכובע, הורידו לו את הפאות, ואמר להם, זה לא, אתם רואים, זה לא היה רוח הקודש, אלא זה יהודי, הוא כמו נר, הוא כמו שלהבת, הוא צריך להתנועע. גם בעת קריאת התורה יש אומרים שמתנוענעים, סימה ממחת באור החיים, הערכתי בזה, כתבתי על זה גם כן תשובה בעניין, בחלק ו', בעניין הלימוד, שצורת הלימוד בלימוד תורה, אם זה צריך להיות בכל צעקות והמולה ורעש של מלחמתה של תורה, או שמה דברי חכמים בנחת נשמעים. לא זוכר אם עשיתי על זה שיעור כאן, אבל על כל פנים בוודאי זה תשובה בשו"ת שלי בחלק ו', ושמה כתבתי צדדים לכאן ולכאן, כדאי לראות את זה שם. הסוגיה הזאת התעוררתי אליה בגלל מעשה שהיה כשאני עברתי שיעורים בארצות הברית, וזו הייתה סדרה של שיעורים, וסיפרתי את זה כאן באחד הפעמים,
ונכנס איזה גוי אחד, ואני לא ידעתי בכלל שהוא גוי, הייתי בטוח שהוא יהודי, והבחור הזה בא והיה שואל שאלות, והשיעורים היו באנגלית ככה שזה היה לו very easy to understand, היה לו מאוד פשוט להגיד. כשאני בחד, ברכתי אותו, אני לא ידעתי שהוא גוי, אסור לברך, דף חף ממסכת עבודה זרה לא תכונם, אסור לתת להם חן, אסור לתת להם שלושה פירושים יש בזה בגמרא, אחד מהם לא לתת להם מתנת חינם, ואסור לברך גויים. אז יש שאלה, good morning, good evening, have a nice day, האם מותר לנו לברך אותם? מישהו שאל אותי, מדברים בערבית על המאק, שאומרים, השם ישמור אותך, על הגוי, האם אפשר להגיד את זה או לא? הזדמנויות אחרות נדבר בברכות האלה, אבל אחרי כמה שיעורים שאני רואה את הפרצוף של אותו בחור, והוא היה דווקא נראה טוב, בחור צעיר, כולו הכי קטע, שכולם היו ככה לפעמים, אתה יודע, אנשים מגיעים לך על השיעור, חצי קלאץ', והוא היה עיניים של פנסים, כל השיעור עליי, אמרתי, וואי, תראה איזה נשמה גבוהה. בסוף זה גבוהה מלמטה, לא גבוהה מלמעלה. ובכל מקרה בסוף הוא בא ושאלתי אותו איך קוראים לו, איך קוראים לו, כי רציתי לתת לו את הברכה, אז הוא אמר שקוראים לו ברונו. אמרתי לו, yeah, Bruno, it's a nice name, אבל what's your Jewish name? מה השם היהודי שלך? אז הוא אמר לי, Jewish name, I don't have one, אין לי Jewish name. אמרתי לו, how come? מה קרה, הורים שלך לא קראו לך בשם יהודי? הרי בארצות הברית, וזה עוד שאלה בסוף, יש אגרות משה ויש עוד שפלפלו האם ליהודי מותר להיקרא בשם של גוי רק בשביל הביזנס. אני מכיר הרבה כאלה שעושים את זה. בארצות הברית יש להם את השם שלו, מה שקוראים אותו לספר תורה, מה שקראו אותו אבי ואימו ובברית, ויש את השם שהוא בשביל הביזנס, שם של העסקים. עכשיו הוא לא רוצה שיקראו אותו, הוא לא רוצה שיקראו אותו בשם האמיתי שלו, אז הוא קורא לעצמו ג'ו או אני יודע מה, ג'יימס בונד ג'וניור, או כל מיני כאלה שמות שהם שמות של מובהקים, קריסט, או אני יודע מה, קריס, או כל מיני שמות, ג'סטין, הם כבר, ג'סטין, האם אפשר לקרוא בשמות האלה, או שמה זה חייב להיות שם יהודי מובהק, זה עוד סוגיה. בכל מקרה הייתי בטוח שברונו זה השם הגוי שלו, אבל מה השם היהודי שלך? אז הוא אמר לי שאין לו, אז he told me, Rabbi, I have to confess, אני להתבדק, I'm not even a Jew, אני אפילו לא יהודי, ואז פתאום קיבלתי סתירת לחי מצלצלת, לא האמנתי שמי שעומד מולי והיה בחמישה שיעורים והשתתף ושאל שאלות והיה כל כך מרותק ועוד אפילו רצה לקנות מרכבות ארגמן על התורה. אמרתי לו, אבל אתה לא יודע לקרוא עברית. אז הוא אמר לי, סוברנירס, יעני מזכרת שיהיה לי. אז אמרתי לו, לא, עוד מעט זה יצא באנגלית, עוד מעט, בשנת 2005,000 זה יצא ב-2500, זה יצא אולי באנגלית, לא יודע. בכל מקרה, כבר לא נתתי לו ברכה, ואז הוא ביקש ממני, פליז תברך אותי, כבר לא יכולתי להעליב אותו, גם זה היה במעמד כולם. אז שמתי לו את היד על הראש ואמרתי בעברית, אשרי יושבי ביתך. אז הוא אמר אמן, הוא לא הבין אפילו מה הוא אומר, ובזה סיימנו את זה. לא עברתי על איסור של לא תכונה, מצד שני יכול להיות שיש פה גניבת דעת של הגוי, כי סוף סוף אסור לגנוב דעת של גוי. הוא חשב שבירכתי אותו, הוא מחזיק לי טובה, אולי הוא מחזיק לי על זה טובה. צדיק דלת מסכת חולין, אסור לגנוב דעת הבריאות וגם דעת גוי בשוק, אבל המצב היה כל כך לא הייתה אפשרות אחרת, זה או לברך אותו באמת ולעבור על לא תכונם, או לא לברך אותו ולעבור על גניבת דעת של הגוי. העדפתי לעבור על גניבת דעת של הגוי ולא על לא תכונם, ושתיהם זה איסורים מדי רבנן, ככה שבכל מקרה לא יצאנו ידינו בהפסד, אלא יד על העליונה. על כל פנים רבותיי, מכאן אנחנו מדברים בסוגיה הזאת, האם מותר ללמד גויים, האם מותר לדבר עם גויים. הרי התורה הזאת ניתנה לעם ישראל בסיני בחג השבועות שאנחנו מתקרבים אליו, ויש הרבה פיליפינים לפעמים שהם צריך להסביר להם כל מיני הלכות לשבת, האם מותר או אסור. עם ערבים זה כמעט לא מצוי שמדברים איתם, למרות שלפני שבועיים נסעתי עם ערבי במונית, הייתי צריך לנסוע לאיזה דרשה ולקח אותי איזה ערבי במונית, וזה בכוונה לקחנו את הערבי, בכוונה הזמנו אותו, כי זה היה בדיוק לחזור, היה בדיוק בדמדומי חמה לפני השבת, אז מי שיחזור הוא חייב לחלל,
אז ככה שלקחנו בכוונה ערבי, והתחלנו לדבר, והתחיל לדבר איתי על שאלות בהלכה, אם מותר או אסור לכתחילה. שאלתי אותו אם הוא מתענה עכשיו ברמדאן, אז הוא אמר שהוא מתענה, אז אמרתי לו אולי הוא סוף סוף יפתור לי את הפלונטר, למה מתענים? אז שאלתי אותו למה מתענים, הוא אומר לי פור אללה. אללה, טוב מה, אללה, מה אתם, לא, בשביל לחפר על האבנים שהם זרקו על היהודים, אז הם צריכים לעשות תענית כנראה, הם לא יודעים שבן אדם לחברו לא מתחפר עד שירצה את חברו, טוב, לא יודע. בכל מקרה רבותיי, זאת הצגת הדברים, אלה הצגת הדברים, ועכשיו אנחנו יוצאים למסע מעניין מאוד בין רבותינו הפוסקים, בעניין הסוגיה הזאת של גויים, והדברי תורה שמותר לנו או אסור לנו לדבר איתם. רמב״ם הלכות מלכים, הוא הרוח הראשון שלנו היום בשיעור, פרק י' הלכת ת', כותב הרמב״ם שאקום שעסק בתורה חייב מיטה, עובד כוכבים ומזלות, אם הוא עוסק בתורה הוא חייב מיטה. מה פתאום חייב מיטה? מה הוא עשה פה? גילוי עריות, שפיכות דמים, עבודה זרה, איך הוא הגיע לזה שהוא חייב מיטה? אז הרמב״ם המקור שלו זה כמובן, הוא לא כותב את המקור, אבל חייב לומר שהמקור שלו סנהדרין נון ת' עמוד א', אומרת הגמרא, אמר רבי יוחנן, נוכרי שעסק בתורה חייב מיטה, שנאמר תורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב, לנו ציווה ולא לאומות העולם. והגמרא דרשה את זה שתי פירושים, מה זה מורשה קהילת יעקב, מאיפה אתה לומד מכאן שהוא חייב מיטה? טוב, תורה ציווה לנו, לנו ולא להם, אז זה לא יפה שהוא לוקח מאיתנו את התורה שלנו, היא שייכת לנו. איך מכאן הגיע חיוב מיטה? הרי רבי יוחנן אומר גוי שייך עסק בתורה חייב מיטה. איפה כתוב בפסוק הזה שהוא חייב מיטה? כתוב תורה ציווה לנו משה מורשה. אז כאן הפלונטר הקשה שחזל כבר מגלים לנו בדף נונבב במסכת סנדרין, שלגוי יש שבע מצוות, א' ב' ג' ד', והשלוש עבירות הכי חמורות, גילוי עריות, שפיכות דמים, עבודה זרה. ועוד א' ב' ג' ד', א' עבר מן החי, ב' ברכת השם, הכוונה כללה, לשון סגי נאור, ג' גזל, ד' דיינים. אז דיינים זה המצווה היחידה שיש להם שהיא בקום ועשה, שאר ששת המצוות זה בשב ואל תעשה. הנה יש להם שבע מצוות, איפה כתוב כאן באחת מהשבע מצוות שיש לו איסור ללמוד תורה, עד שהגיע לכאן גם חיוב חייב מיטה? אין כאן, מתוך השבע האלה, אין איסור, ולכן בצר להם, חזל היו חייבים לפרנס את דברי רבי יוחנן, ולכן הביאו את הפסוק תורה ציווה לנו משה מורשה, ואת המילה מורשה הוציאו אותה מהפשט וחיברו אותה לאחד מהשבע האלה, שאם הוא לא יקיים אותם אז הוא חייב מיטה. אז איך נחבר אותם? שתי אינטרפטציות, שתי פירושים בגמרא, איך אני מחבר את המורשה לאחד מהשבע האלה כדי לחייב אותו מיטה, כי אם הוא לא מקיים את השבע האלה הוא חייב מיטה. אז הפירוש הראשון, מורשה, לשון מאורסה, נערה מאורסה, במי שבא עליה הוא חייב מיטה, והרי הגויים אסור להם, אחד מהשבע מצוות שלהם זה גילוי עריות כמו שהזכרתי, אז ממילא כיוון שהם מצווים על עריות זה כאילו הוא בא על נערה מאורסה וחייב מיטה. טוב, קצת דוחק אבל בסדר, זה התירוץ הראשון. תירוץ שני, מורשה זה לשון ירושה, וזה הירושה שלי, זה לא הירושה שלו, ואם הוא בא ולוקח ממני, הרי אנחנו מחברים את זה לגזל, כיוון שהוא מצווה על גזל, הוא חייב מיטה. עד כאן, ברור? ברור? יופי. הטעם זה צריך קצת עיון. בבא קמא דף עין ת' עמוד ב', איך הוא גזל? מה הוא גזל? איזה גזל יש כאן? איזה גזל יש כאן? מה גזל? מה גזל? למד תורה, מה גזל? גם למד תורה, מלן למד תורה בעל נערה מאורסה, צריך לומר שאולי זה איזה בחינה, איזה חסידות, איזה משהו בעליונים, לא יודע. אבל מה גזל יש פה? איך תיקח אותו לחושן משפט? מי שלומד תורה גזל אותך? הרי הזכרתי לכם בבא קמא עין ת' עמוד ב', כשדיברנו פה על איסור גזל שינה, ואמרתי לכם שאין דבר כזה בהלכה גזל שינה, כי הוא לא גזל ממנו כלום. אדם שעקף בתור הוא לא גזל ממנו כלום. נכון שהוא, יש פה, תגיד לי גזל זמן. אין דבר כזה גזל זמן, אין דבר כזה גזל שינה. זה יצא מבית מדרשם של רבותינו בעלי המוסר, זה הנהגה לא יפה, זה קלקול המידות, זה מושחת, אבל גזל אני לוקח אותו לדיינים שישלמו לי על הזמן שלי, ישלמו לי על התור, ישלמו לי על השינה שהוא גזל אותי, הוא כיפח אותי. אין כאן גזל, כי גזל חייב להיות כמו ויגזול את החנית מיד המצרי. זה גזל. מה זה ויגזול את החנית? היה אצלו אייטם, היה אצלו איזה מוצר, איזה משהו חנית, לקחתי עכשיו זה אצלי, זה נקרא גזל. אבל מכל הדברים האחרים זה לא נקרא גזל, ולכן אני בתימה עצומה, איך חזל
וזה חזל היו צריכים לצעוק את זה לשמיים. איך אתם רוצים לחבר את הלימוד תורה שלו לגזל? איך אתם מחברים את זה לגזל? הרי הוא לא גזל כלום. הבנתם את הקושיה? קושיה עצומה. אז יש הגאון יעבץ עליו השלום במסכת סנהדרין, שם בדיוק במקום, כותב שוודאי מחסר. איך מחסר? שאם הגוי יחדש איזה חידוש, אז עכשיו החידוש הזה היה צריך לחדש אותו מישהו מישראל, ועכשיו החידוש הזה ייקרא ברקיע על שמו של הגוי, והוא גזר אותו. ככה כותב הגאון יעבץ. לדידי, דוחק ביותר. אני אגיד לכם גם למה. שו"ת מרכבות ארגמן חלק ב', יורד יא סימן כ"ח, שם הערכתי באורך גדול בעניין חידושי תורה. מתי נקרא חידוש אמיתי? על איזה יסודות אנחנו משתיתים חידושי תורה? מתי זה נקרא חידוש שעליו נאמר מגלה פנים בתורה שלא כהלכה אין לו חלק לעולם הבא? ומתי זה נקרא חידוש שבורא שמיים וארץ ויאמר לציון אם יעתה, היינו אתה כמו אני בורא שמיים וארץ, אתה בורא שמיים וארץ על ידי חידושי תורה שלך, כמו שמעריך הזוהר בהקדמה בדף ד' וה' בהקדמת הזוהר. כתבתי שם כל מיני יסודות גדולים בענייני חידושי תורה, והבאתי שם את הזוהר פנחס רשמם א' עמוד ב', וזה זוהר fascinated one, ממש מרתק. הזוהר כותב שם ששאלו את הקדוש ברוך הוא איזה שאלה במטיפת הדרכייה, והקדוש ברוך הוא אמר להם, אתם יודעים מה? עזבו, לכו לבר יוחאי, הוא יפרש לכם אותה. עכשיו, יש מטיפתא ישיבה של מטה וישיבה של מעלה. ישיבה של מטה שר ממתת, הוא הראש ישיבה, ישיבה של מעלה קודשא בריך הוא הראש ישיבה. כשיש להם בעיות בישיבה של מטה, הם שולחים את השאלות לישיבה של מעלה. כשבני הישיבה לא יודעים לתרץ, אז יבוא המאסטר, זה כמובן קודשא בריך הוא בעצמו שהוא הראש ישיבה שמה, ושואלים אותו את השאלה. אז שמה הנשמות שאלו את הקדוש ברוך הוא איזה שאלה, שלא הצליחו אף אחד לפתור אותה. אז אמר להם הקדוש ברוך הוא שם בזוהר פנחס רשמם א' עמוד ב', קל לכם לזכור את זה, רשמם א', ראשי תיבות רבי מאיר אליהו, אז יהיה לכם קל לזכור את הזוהר הזה, ושם כתוב שהקדוש ברוך הוא אמר להם לכו לבר יוחאי, הוא יתרץ לכם את הקושייה הזאת. ואז הנשמות ירדו לעולם הזה, הלכו לבר יוחאי, ואמר בר יוחאי, ולמה הקדוש ברוך הוא לא תרץ לכם? וכולי. זה הסיפור, זה מה אנחנו צריכים כרגע לסיפור. שואל שמה הרמק באור יקר, ולמה באמת הקדוש ברוך הוא היה צריך להגיד להם לכו לבר יוחאי? שהוא בעצמו יגיד להם, מה הוא לא יודע? ודאי הוא יודע. אלא מאי? אם והיה והקדוש ברוך הוא יוציא את זה מהפה שלו, אז החידוש כבר לא ייקרא על שם בר יוחאי, ולכן הקדוש ברוך הוא לא רצה לקפח את בר יוחאי מהזכות הזאת לחדש את זה, ולכן הוא נתן להם ללכת לבר יוחאי, הוא יוציא את זה מהפה. אז אתה רואה מכאן שיש רגליים לדבר לדברי הגאון יעבץ, שאם מי שמוציא מהפה הוא זה שהחידוש נקרא על שמו. אבל הרמ"א כותב, אין דבר כזה בעולם שמישהו יגזול לך את החידושי תורה שלך, כי זה משהו ששייך לנשמה שלך. זה שזה היה עם הקדוש ברוך הוא, אתם מבינים שזה אבסטרקט יוצא מהכלל. זה לא איזה משהו שאנחנו יכולים ללמוד ממנו, זה הקדוש ברוך הוא שידע. אבל בעולם התחתון, אין דבר כזה בעולם שמישהו יחדש את החידוש שהוא היה שלך. ומה שאמרו, אין אדם נוגע במוכן לחברו כמלוא נימה, זה לא רק בגשמיות, זה גם ברוחניות. ואני מתפלא, כי אנחנו כבר אחרי 3,000 שנה ממעמד הר סיני, וכל הזמן יש חידושי תורה. כל הזמן, זה לא נגמר. המחדש בטובו בכל יום מעשה בראשית, כמו את העולם הוא מחדש בכל יום, זה לא שהוא ברא ועזב את העולם, אלא הוא נותן חיות לעולם תדירי, ככה התורה אותו דבר, כל הזמן היא מתחדשת. ואין דבר כזה בעולם שאתה לא תחדש חידושי תורה. אתה אפילו תתחן את אותן תשובות שהראשונים תחנו, אתה תבוא עם רעיונות חדשות, עם זוויות חדשות, לפי שורש הנשמה, לפי המיוחדות שלך, לפי המקום שאתה נחצבת, לפי הסגנון. אין שתי מביאים מתנבנים בסגנון דומה. ולכן מכאן כותב הרמק, אין דבר כזה בעולם שמישהו יגנוב את החידוש שלך, כי זה משהו שהוא משורש נשמתך, היא קיבלה את זה מסיני. לפי זה תימה על הגאון יעבץ, שהסביר שהגזל כאן זה שמה הוא יחדש ויגנוב את החידוש למי שזה היה שלו.
איך? אבל הרגע אמרנו שאין דבר כזה לגנוב את החידוש. אף אחד לא יכול לחשוב על החידוש הזה. אי קודש הבריך הוא חשב על החידוש הזה, זה קודש הבריך הוא שידע את החידושים של כל בני העולם. אבל סתם בני אדם אין דבר כזה, ולכן דברי הגאון יעבץ עדיין צריכים עיון נמרץ. יש ספר נקרא מדבר קדימות של מרן החידה במערכה ח' אות נון ח', הוא כותב שדואג באחיתופל, היו תלמידי חכמים עצומים, אבל הם לא היו יודעים לחדש. כי רק מי שהוא תלמיד חכם אמיתי, כנה, תורה לשם שמיים, תורה, הוא יכול לבוא ולחדש חידושי תורה. כל השאר, לא. אז איך דואג ואחיתופל בכל זאת קנו לעצמם שם עולם? למה? כי הם ידעו דפים ועמודים וגמרות? הרי כבר אמרתי לכם שהייתי חברותה של הראש ישיבה שלי, הרב צבי יוסף בן פורט, כמה שנים. בסדר עיון, והייתי הולך אצלו לבית, והיינו לומדים קצות החושן ונתיבות המשפט, והיה מחדד אותי הרבה מאוד. והוא אמר לי כבר כמה פעמים, מה ההבדל בין תלמיד חכם גדול לקטן? מה ההבדל? במה זה נמדד? אז בתור בחור בן 24 הייתי אז, שאמרתי לו, מי שיודע יותר תורה, לא? מי שיודע יותר עמודים ודפים וגמרות וכל שכן, אם הוא יודע בעל פה, אז הוא יותר. אז הוא אמר לי, זה ודאי טעות, זה לא כמה אתה יודע. אלא זה הסברות שלך. כשיש לך סברה ואתה יודע לדחות ולחלק ולחבר ולקרב ולהביא דומה ולהביא עקש ולבנות מהלך, זה נקרא תלמיד חכם. ומי שאין לו את זה, אז הוא, חוץ מהכבוד, כן, חמור נושא ספרים, יודע הרבה דפים, יודע הרבה עמודים, יודע גמרות, אבל מה זה, גם גוגל יודע. אז מה תעזור לנו? יש היום כל מחשב, יש לו תוכנה, אוצרות החוכמה, בר אילן, אני יודע מה, אוצר התורה, אוצרות, מה, אז זה תלמיד חכם? זה ודאי לא, כי הוא, יש לו רק את הידע, זה מה שנקרא חוכמה, אבל הדעת, זה להקיש מדבר לדבר, ובינה זה להתבונן. וממילא רבותיי, כותב מרן החידה, איך דואג ואחיתופל קנו לעצמם שם עולם, בהכרח צריך לומר שהם היו גונבים מהאוויר חידושים של אחרים. וזה פלא עצום. הוא כותב שיש דבר כזה, אנשים מאוד מוכשרים, כנראה יש להם כוחות מגיים על טבעיים, או אפילו לא, יש דבר כזה, שמישהו חידש ועוד לא הוציא את זה מהפה, והוא מתכנן להוציא את זה מהפה בשבת, כדי שהחידוש ייקרא על שמו. כמו שכותב הבן איש חי, שיש מעלה גדולה לחדש בשבת. אז מי שיש לו חידוש באמצע ימות השבוע, ישמור את החידוש ולא יוציא אותו מהפה, יגיע השבת, יוציא אותו מהפה, ויחשב לו שהוא חידש את זה בשבת. כך כותב מרן החידה, מרן הבן איש חי. לפי זה, מצוין, בן אדם חידש את זה חידוש ולא הוציא את זה מהפה, באו דואג ואחיתופל, גנבו את החידוש מהאוויר, אין לי מושג how it goes, I have no idea how it works, לא יודע איך זה הולך, אבל זה הולך, גנבו את החידוש מהאוויר, ואז דואג ואחיתופל הוציאו את זה מהפה, ומכאן יצא שהחידוש נקרא על שמם. בואו נקרא לכם את החידוש של המרן החידה. יש חכמים שברוח חוכמתם ויראתם, יראת חוכמתם, הקודמת לחוכמתם, מוציאים את החידושים מהקליפות. ויש שאינם זוכים לזה, רק אחר שכבר מישהו אחר הוציא את החידוש מהקליפות, הם בחריפותם קולטים אותו מהאוויר, את אותו חידוש, וזה היה עניינם של דואג ואחיתופל, שהיו קולטים מהאוויר חידושים וחוכמות של אחרים, והיו מוציאים אותם לאור בפיהם. נו, אז אולי זה מה שהתכוון הרב יעבץ. איך זה מתקשר לגזל? הרי אמרנו שאף אחד לא יכול לגנוב לאף אחד את החידושים של עצמו, אלא מאי? הוא חידש ולא הוציא מהפה, בא הגוי, קלט מהאוויר ולקח את זה, ועל זה חז"ל אומרים מורשה ירושה. זה כל כך צולע. אז מה יש לנו להגיד? צריך עיון. עדיף להישאר אם צריך עיון מאשר להביא לי כאלה סברות חוקות שבא הגוי וחז"ל התכוונו איך יש פה גזל. הרי הוא למד תורה, איך יש פה גזל? אין בה יגנוב את החנית, אין בה יגזול את החנית. אז איך יש כאן גזל? איך? אז התירוץ של הרב יעבץ גזל חידושי תורה של אחרים. אבל זה סותר את התורה ואת הרמת שאף אחד לא יכול לקחת לאף אחד חידושים של אחרים. זה משהו מנשמתך. אז מה אמרנו? אמרנו לתרץ שאולי הגוי ידע לגנוב מהאוויר חידושים של אחרים. וזה כל כך רחוק עד שכבר עדיף להגיד שהגאון יעבץ לא ראה את הזוהר, ולא נורא לומר שהוא לא ראה את הזוהר, מאשר לומר שהוא התכוון על קולט עדים, שאין לזה שום בכלל ראייה מהדברים שהוא כותב. בכל מקרה, מה יצא לנו מכאן? אז איזה גזל יש כאן? שורה תחתונה, איזה גזל? לא יודע. לא יודע. צריך לומר שזה איזה חידוש בגויים שחז"ל גזרו עליהם שהם עוברים על גזל.
כמו ביצה. איך מותר לך לאכול ביצה? הרי זה עבר מן החי. איך מותר לך לאכול ביצים? זה עבר מן החי. לנו תורה התירה, לגויים לא התירה. פרה מפרפרת. לנו מותר כבר לחתוך ממנה, לחתוך ממנה איברים ולאכול אותם. עוברין. לנו יש מציאויות, כן? עוד הפעם, אני אומר את זה בהסתייגות גדולה מאוד. יש מציאויות שמותר לנו עד 40 יום. בהסתייגות, עוד הפעם, צריך לעשות שאלות רב, ואין לך אלא מה שבפרט. מותר לנו להרוג עוברים עד 40 יום, ולא נחשב לנו שזה רצח. ולעומת הצד זה לגויים, מיד עזרה, זה כמו נקרא רצח, אסור להם לעשות שום דבר. אתה רואה שיש דברים שלגויים יותר החמירו מאשר ליהודים, ואולי גם כאן, יש כאן איזה חומרה, וזה נקרא גזל. טוב, עד כאן הסוגיה הזאת, שהבאנו את הגמרא, שבאמת אסור לגוי ללמוד תורה, ואם לומד תורה חייב מיטה, חזל היה להם קשה, הוציאו את זה מהמילה מורשה, או מגזל, או מעריות, כמו שהוא גונב אותנו וזה אסור לו, או כמו שהוא בעל נערה מאורסה וזה אסור לו. האם כשאני מלמד את הגוי, אני עובר על לפני עיוור או לא? בסדר, לא אסור ללמוד. לי מותר ללמד אותו? אולי אני עובר על איסור אם אני מלמד אותו? תדעו לכם, כשיצא ארט סקול, שזה הגמרות הכחולות, מה שנקרא שטוטנשטיין, במקור שלו זה היה בצבע בורדו בכלל באנגלית. הם הבינו שאנשים לא יודעים עברית, אז הם הוציאו את זה באנגלית, ותראו שהם טרחו עד למאוד לאתר את הכרכים הראשונים בעשרות הסכמות של גדולי הדור. מה קרה? בשביל מה אתם צריכים את ההסכמות של גדולי הדור? כי היה פולמוס עצום, הם הראשונים שכתבו את כל הגמרא באנגלית, והיה חשש כבד מאוד שעכשיו הגויים יוכלו להסתכל בגמרא וללמוד תורה, ומי יתיר לכם לפתוח את זה? זה תורה שבעל פה, דברים שבכתב יד הרשאי, את לעשות להשם הפרו תורתך, זה לעם ישראל, אבל לכתוב את זה באנגלית שכל גוי זב ומצורע יבוא וילמד מזה? תראו מטיב טעם באנגלית, ושס המאור אין באנגלית, וזוהר, אני יודע שעובדים על זה כבר. לא יודע איך הם יתרגמו את כל הדברים האלה, אבל אני יודע שהם עובדים על זוהר באנגלית. אבל בכל מקרה, איך, מי יתיר לכם לעשות את זה באנגלית? מה, הרי אתם פותחים פתח לפורענות לכל אומות העולם לבוא וללמוד את התורה שבעל פה, וזה אסור. ולכן כדי להסתים פיות המקטרגים, הם החליטו לאתר את זה שלהם, את הספרים שלהם, את השס, ואתרות ודיוון עם המון המון הסכמות של רבנים. טוב, יופי. אולי הם עוברים על לפני עיוור לא תיתן מכשול, כי הם פותחים את זה לפני הגויים. גוי אסור לו. אולי לגוי עכשיו שיפתח את זה עליהם. עליהם יש אבון. האם אני מלמד תורה ואני נותן תורה באינטרנט? כן, אני נותן תורה ושמים את השיעור הזה באינטרנט. וגוי שיודע עברית ערבי שומע. יש לי אבון? למה אין לי אבון? בוודאי שלא, כי אני, מה אני אשם, מה אני עכשיו אעשה? אז גם הם, אולי אין להם אבון, הם פתחו את זה לעם ישראל, הם פתחו, אז אולי זה יהיה מותר. יש דבר שנקרא, האם קודם כל יש איסור להכשיל גוי באיסורים שלו? יש לו שבע איסורים. האם, שהזכרנו אותם, האם אסור לי להכשיל אותו, או שדווקא אני אכשיל אותו, שימות מהר? אה? אסור. דו אב מסכת עבודה זרה עמוד ב' מניין שלא יגיש עבר מן החי לבן נוח. אתה רואה שאסור לך לתת לו עבר מן החי. יש, שנאמר לפני עבר לא תיתן מכשול. אז אתה רואה מכאן, אולי לכאורה גם היה מותר, לי ללמד באופן כללי. אבל מה יהיה הדין כשהוא בא לשיעורים שלי ושואל אותי שאלה? פה זה כבר שונה. זה כבר לא ששמתי שיעור באיזה מדיה, או אמרתי ברדיו, או באינטרנט יש איזה שיעור, או הוצאתי ספר וגוי על דעת עדנף שכעביד, הולך ושומע, הולך וקורא. כאן הוא בא ושואל אותי שאלות באמצע השיעור. ואני גם יכול להגיד לו, תשמע, ברונו, עושה טובה, יש פה את הכנסייה שלכם, לך שם לקומר, לפאפה, תלך אצלו, ילמד אותך את השבע מצוות בני נוח שלך. לא משנה שגם הוא לא יודע כלום. אסור לי גם להגיד לו, תלך לכנסייה, כי אני מחתיא אותו בעבודה זרה. אבל בוא תלך כאן לכנסת, זה כמעט כמו. אז תלך שמה, אין בעיה, תלך שמה, גם שמה מאמינים בכוחי ועוצם ידי, תלך שם. נו, אומרת הגמרא בחגיגה י"ג עמוד ב', ודאי שאסור ללמד גוי תורה. ממסכת סנהדרין דף נ"ט למדנו שלגוי יש איסור, שהוא חייב מיתה אם הוא בקום ועשה הולך ומחזר אחרי התורה. אבל מניין שלי יש איסור ללמד אותו? אומרת הגמרא, אמר רבי עמי,
אין מוסרים דברי תורה לנוכרי שנאמר לא עשה חן לכל גוי ומשפטים בל ידועום הללויה. אז אסור לנו ללמד אותו לא עשה חן לכל גוי, ואם אתה הולך ונותן לגוי, אתה עובר איסור ומוסר של מויסר. אבל זה לא מויסר נפשות של ישראל, מחילה. זה לא מויסר, אין לי מה לדבר. זה לא מויסר בנפשות, זה מויסר את התורה. ויש כאן איסור, ככה הוא כותב רבי עמי, ככה הוא סובר במסכת חגיגה י' ג' עמוד א'. זוהר משפטים קוף י' א' עמוד ב', אסיר לישראל מי לפורייתא לגוי, שנאמר מגיד דבריו ליעקב, ככה כותב גם הזוהר אחרי מותה ג' עמוד א', לקח טוב נתתי לכם ולא לגויים, וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל ולא לפני הגויים, ובגיטין פי ח' עמוד ב', אלה המשפטים אשר תשים לפניהם ולא לפני הגויים. בכל הדיוקים האלה אתה רואה שיש כאן איסור. כותבים שמה התוספות בחגיגה, מלמד תורה לגוי עובר על איסור לפני עיוור. עכשיו אני רק רוצה לחדד את זה. יש דבר שנקרא תרי עברי דנערה וחד עברה דנערה. וזה שם מבואר היטב במקור הסוגיה בוו עמוד ב' במסכת עבודה זרה. אם בן אדם רוצה לאכול חזיר, והוא נמצא על הנהר, על הגדה הזאת, ויש נער, והחזיר נמצא, חזיר שחוט או חתוך, לא משנה מה, נמצא בצד השני. ואני יש לי ג'טסקי, והוא מבקש ממני, תעשה טובה, תביא לי את החתיכת בשר הזאת, ואני אומר, גמילות חסדים, מה יש בזה? למה לא? ואני עושה סיבוב על הג'טסקי, גם השפריץ מים ככה בשביל העניינים, כי לא עלינו מציאות לקרות, זה בלעדיי. אבל אם זה נמצא חזיר באותה גדה, יש לו מציאות מסייע. כשאני מלמד בבית כנסת הקדוש הזה, ואחר כך איזה גוי יפתח את זה באינטרנט או יפתח את זה באיזה כלי מדיה, אני לא קירבתי לו כלום. למה? יש באינטרנט עשרות שיעורים, הוא יכול בעצמו. זה נקרא חד עבר דנערה. אבל כשלא היה לו מציאות בכלל ללמוד, כמו שהוא היה בכלא, ועוד יהודי היה בכלא, והם שתיהם סגורים, ואין להם שום מציאויות לגוי הזה עכשיו ללמוד תורה. ועכשיו הוא מלמד אותו, כאן יש בעיה שלפני עיוור לא תיתן מכשול. ברור? אז התוספות קובעים שמה, לחדש יותר מזה, שיש איסור אפילו בחד עבר דנערה לא ללמד את הגוי בכלל תורה, שיש בזה איסור של לפני עיוור. רציתי לחדש איזה חידוש, וזה חידוש שאני מודה, אבל צריך להבין אותו. פשוט מרכבות הרגמן חלק ד' אבן ה-10 סימן למדעי, ושמה אני דיברתי בענייני גויים. מה? לא, האיסור... יש, אתה מכשיל אותו באיסור, אסור לו ללמוד תורה. מותר לו ללמוד תורה? הרגע אמרתי שהוא חייב מיטה, ופתחתי את הגמרא בסנהדרין. הוא בנוח, אסור לו ללמוד תורה. אז ממילא הוא גם נחשב עיוור כאן. אותו הדבר כמו יהודים, הוא על המצוות שלו, אנחנו על המצוות שלנו, גם כאן זה אותו הדבר, בדיוק אותו דבר. בכל מקרה, רבותיי, אז רציתי לחדש, הרי סוף סוף הוא יכול לבוא וליהנות מהתורה גם בלעדיי. אז מה עשיתי בזה? איזה איסור עשיתי בזה? בכל זאת תוספות מסכימים שיש כאן לפני עיוור עדיין בסוגיה הזאת. איפה דיברנו על הלפני עיוור? למה הזכרתי את שמרכבות הרגמן אבן עזר חלק דלת סימן למדי? שם דיברתי על שידוכים בין גויים. אתם זוכרים שדיברנו על זה פעם פה? האם מותר לעשות שידוכים בין גויים? שהגאון חוות יאיר כותב בסימן קוף פי איי, אומר שמי שישדך בין גוי לגויה, יש לך איזה ערבייה בעבודה, אני יודע מה נסרין, ויש לך עוד איזה אחד, אתה מכיר אותו, עובד אצלך, עושה את הכביש, יאסר. אתה אומר יאסר ונסרין, יאללה, סמך מן ולילי, בוא נאחד אותם ביחד. והוא אומר, תשמעי, יש איזה אחד מאזרח ירושלים, אני מכיר אותו, מה את אומרת? ואתה משדך אותם,
כותב על זה הגאון חוות יאיר בסימן קופ"א, לא ינצל בן אדם מזרע שמקדיח תפשילו ברבים. זאת אומרת, הוא יראה את התוצאות בילדים שלו. עד מתי אתה מרבה זרע של העמלק בעולם? מי יתיר לך לעשות שידוכים בין אחמד ליסרין, בין פטמה ליאסר? מה אתה עכשיו נהיית? שטחן אבו עבדאללה בערבון מוגבל? מי ביקש ממך זאת? לעשות לנו שידוכים בין ערבים? ולכן כאן כתבתי שלכאורה יש מקום להקל, כי אין כאן לפני עיוור, יש כאן תרי אברן דנערה, הוא יכול למצוא אותה כבר לבד, אני רק קירבתי לה אותה, אבל זה לא שבלעדיי הוא לא היה יכול לקבל אותה, ושם פלפלתי בעריכות גדולה, כדאי לראות את זה משם. אבל בכל מקרה רבותיי, עדיין יש מקום לעיין. רציתי לדקדק מהמאירי על מסכת חגיגה שמה, אין מוסרים סתרי תורה לגוי, והוא מי שעובד לאלילים ולצבא השמיים. למה? שמאחר שהוא כופר בעיקר, איך מלמדים אותו תורה? איך אתה מלמד אותו תורה? הוא כופר בעיקר. הוא עובד לאלילים, הוא מנשק את הפסלים, והקתולים הכי אדוקים בכל הפסלים והמסכות. אז אולי צריך לומר, הרי כל הפוסקים סוברים שמוסלמים, לפחות רובם המכריע, הם לא עובדי עבודה זרה. אין אצל המוסלמים עבודה זרה, אה? אין אצלהם, כך כותב הרמב״ם בהלכות מאכלות אסורים, פרק י' א' הלכה ז', ובשו"ת פאר הדור ראיתי, בסימן שין פי ב' ושין סמך ת', כותב הרמב״ם לשתי המקורות האלה, שערבים הם לא עובדי עבודה זרה, שאם כן, איך מותר לנו להיכנס למערת המכפלה ולהתפלל? הרי כל מערת המכפלה בפרט אוהל יצחק, לא יודע אם נכנסתם לאוהל יצחק, הכל מאותר בכתב הערבי אומנותי על הקירות, וזה תפילות שלהם. מה אתה חושב, שהם כתבו שירים של נעמי שמר בערבית? הם כתבו את זה, זה תפילות שלהם, על הנביא שקר שלהם, הכל נמצא על הקירות, מי יתיר לך לבוא ולהתפלל? ובכלל הרב עובדיה מפלפל בזה ומביא פוסקים שיש אומרים שמותר להתפלל מלכה אפילו במסגד. אין לנו איפה להתפלל, הנה פה, תראו, הנה הזה עם האור הירוק, בוא ניכנס פה נעשה מניין, לא יודע אם ניצא משם, אבל להיכנס, מותר להיכנס לך תחילה, מה שאין כן בכנסייה, אסור לאף יהודי להיכנס לכנסייה, יש אומרים, באותו יום שהוא נכנס לכנסייה, כל ימיו חייב לעשות תענית, באותו יום, נגיד ג' במרחשוון, הוא נכנס לכנסייה, כל ימיו ג' מרחשוון תענית, על זה שהוא נכנס לבית של עבודה זרה. ולכן מה שעושים בצהל, או שעושים בכל מיני טיולים למיניהם, שלוקחים אותם לראות כל מיני כנסיות בירושלים, בגת השמנים, או את הכנסייה של הבצלים למעלה, של הרוסים במעלה הר הזיתים, או אני יודע מה, אפילו נוסעים ליורופ, לראות שם הכנסיות הנקיות, אולי המפורסמת שבהם נשרפה ברוך השם לא מזמן, וזה הכנסייה של הגיבן מנוטרדם, נכון? קוואזי, כן. אז אם נשרפה, זה הכנסיות, מי יתיר לך להיכנס לזה? זה בית עבודה זרה, אסור לך להיכנס לשם. ולכן, אם אתה אומר שהמאירי כותב שאסור לנו ללמד תורה גויים בגלל שהם כופרים בעיקר, אולי מוסלמים לא בתוך זה. מוסלמים לא כופרים בעיקר, הם מאמינים באלוקים, לא משנה, עזבו מה הם באמת, אבל אני מדבר באופן ההלכה היבשה, הוא לא כופר בעיקר, אתם לא תלכו תראו צלמים במסגדים, אין, יש הרבה ריח רע מהנעליים והגרביים שלהם, אבל אין שמה בכלל עבודה זרה יותר מזה, אפילו נוצרים. הרי הגמרא אומרת במסכת חולין דף י"ג עמוד ב', נוכרים שבחוץ לארץ לאו עובדי עבודה זרה הם, אלא מין אגב אותם בידם. אז כל הנוצרים היום, אנחנו לא מחשיבים אותם כעובדי עבודה זרה לכאורה, לפי זה ככה יוצא, מין אגב אותם בידם. tradition, יש להם איזה tradition, איזה מסורת, שככה הם הולכים לכנסייה, רואים את הפסל, אני יודע מה, רואים את הכומר, מקבלים ממנו איזה דרשה, שרים איזה הללויה עם הנזירות, והולכים, אני יודע, אין כל די שהערבה, אין, אבל הכל הולך, אין בעיה, מותר. או עם הנזירים, הכל, למדו את זה מהפאפה, מהראש שלהם, שדיברנו עליו שבוע שעבר. אז הוא, אותו דבר. יש בזה איסור, יש איסור ללמד אותם, אם אתה אומר מנהג אותם בידם, הם לא עובדי עבודה זרה. המאירי כותב שכל הטעם ללמד גוי, האיסור הוא כי הוא עובד עבודה זרה, הוא כופר בעיקר. אבל לכאורה מוסלמים אין איסור, ונוצרים אף בימים האלה הם רק מחזיקים את הטרדישן שלהם, הם לא עובדי עבודה זרה. עבודה זרה של פעם היה לה עוצמות, היה לה כוחות, היא הייתה מתמה הרבה יותר, צא אמור לו, מתמה כמו עבודה זרה, הגמרא אומרת.
כמו נידה שנאמר צא אמור לו, מסכת שבת. אז מכאן אתה רואה אותו דבר ביורדיה סימן קוף ממחת, כותב מרן, בזמן הזה אינם עובדת כוכבים, לפיכך מותר לשאת עמהם ביום חגם ולהלוותם בכל שאר הדברים. רגע, אז אם זה ככה, מחקנו את ההלכה הזאת. מחקנו את ההלכה של אסור ללמד תורה גויים. למה? כי אם הטעם הוא כמו שמסביר המאירי, שזה בגלל שהם כופרים בעיקר ועובדי עבודה זרה, מוסלמים הם לא עובדי עבודה זרה להגדרות ההלכה, ונוצרים בימינו הם רק מחזיקים מנהג אבותם בידם, אז אולי באמת זה לא נקרא עובדי עבודה זרה. אתה רואה שמרן בסימן קמח כותב לעדיה שמותר לשאת ולתת איתם ביום עידם. למה חזל עשרו את זה במסכת עבודה זרה בדף ב'? למה? שהוא יעשה איתך ביזנס, הוא ילך יודה למריה, ילך יודה לישו, אז ילך יודה להם. אבל כאן היום מותר לעשות את זה ביום חגם, לעשות איתם ביזנס, כי הוא לא ילך יודה למריה, כי רק מנהג אבותם בידם. ולכאורה אי אפשר להוציא הלכה כזאת, ויש דברים שלכאורה בהלכה זה ישר, אבל במעשה זה עקום מאוד. נכון שמצד הסברה זה אמיתי מה שאמרתי, המאירי סובר שהאיסור הוא בגלל שהוא כופר בעיקר, הוא עובד עבודה זרה, והיום גם המוסלמים הם בכלל לא, והנוצרים הם גם לא, אז לפי זה יהיה מותר. צריך לעיין בזה, ולפני שאני אתן לכם למה זה לא נכון מה שאמרתי, כי זה בוודאי לא יכול להיות שזה יהיה נכון, סס ליבי כמוצא שלל רב על מה שמצאתי לחתם סופר. חידושי חתם סופר, חתם סופר זה ראשי תיבות חתם, חידושי תורת משה, והוא היה רבה של פרנקפורט. איפה זה פרנקפורט? כן. והוא היה כוכב עולה בשמי הונגריה, פשוט אהבו אותו מאוד, הוא היה תלמיד חכם עצום, נלחם נגד הרפורמים בעוז, והיה מבריק בתשובות שלו, והיה דרשן גדול, וכל העולם הריצו לו שאלות, ויש לו חידושים חוץ מהשאלות ותשובות המפורסמות שלו, יש לו חידושים על השס, על סדר השס, כמו כל ורוב חכמי ישראל, ועל מסכת חולין למד ג' עמוד א', הוא ביקש לדקדק את הלשון של הרמב״ם בהלכות מלכים פרק י' הלכה ט'. אקום, תקשיבו טוב, תתחדדו. אקום שעסק בתורה חייב מיטה. קראתי את זה בתחילת השיעור, אתם זוכרים? אקום שעסק בתורה חייב מיטה. לא יעסוק אלא בשבע מצוות שלו. כך כותב הרמב״ם. הלכה שאחריה, הלכה י', כותב הרמב״ם, בן נוח שרצה לעשות מצווה משאר מצוות התורה כדי לקבל שכר, אין מונעים אותה ממנו לעשותה כהלכתה. וואט? עוד פעם, עוד פעם, בן נוח שרצה לעשות מצווה משאר מצוות התורה, יעני חוץ מהשבע שלו, רוצה עכשיו, אני יודע מה, לנענע לולב, כדי לקבל שכר כלא מצווה ועושה. הוא לא מצווה, זה לא שבת, אם הוא שומר שבת, גוי ששמר שבת חייב מיטה, אנחנו מדברים נענוע לולב, גוי רצה לנענע לולב, ויש את זה המון בארצות הברית שיש להם עוזרים גויים במטבח, מנקים גויים בישיבה, ולפעמים הם מגלים התעניינות, והוא רוצה לנענע לולב. אומרים לו, תשמע, זה טוב. לא, אני מדבר אתכם בדידי אבא עובדה, שהייתי במיימי ובא אליי איזה ספרדי אחד שניקת הבית כנסת שלנו, והוא אמר לי, בספרדי, יו נסיסיטו אונו קומו אסטו, מצביע לי על המזוזה. אמרתי לו, פדא אוסטה נסיסיטו אסטו, אסו נו פדא קשה, כפסה קונטיגו, אמיגו, כפסה. אז הוא אומר לי, נסיסיטו, פודה בואנה סוורטה, אני צריך את זה בשביל מזל טוב, זה עושה מזל טוב. אז אתה רואה שהם מגלים התעניינות, מגלים, אני יודע, אולי זה יחידים על כף יד, אבל בכל מקרה יש מציאויות כאלה, גוי מותר לנענע לולב או לא? שבת חלב מיטה אם הוא שומר, אבל נענע לולב, מותר לגוי או לא? כן או לא? אף אחד לא אמר שהוא חייב מיטה. מתי אמרו שהוא חייב מיטה? רק אם הוא לומד תורה ושומר שבת. אבל לנענע לולב, הנה רמב״ם מפורש. עכשיו תקשיבו טוב ללשון. בן נוח שרצה לעשות מצווה משאר מצוות התורה, כדי לקבל שכר, אין מונעים אותו ממנו לעשותה כהלכתה. עכשיו אני שואל אתכם, איך הוא ידע איך לעשותה כהלכתה אם לא לימדו אותו? איך? אז זה מעשה קוף. זה מעשה קוף, הוא רק מחכה אותך. איך? וזה סותר למה שהוא כתב לפני זה. מה הוא כתב לפני זה? אקום שעסק בתורה חייב מיטה, לא יעסוק אלא בשבע מצוות שלהם. אז אתה לא רואה, כותב החתם סופר, אתה לא רואה שיש כאן סתירה מינו בהלכה אחרי הלכה בתוך הרמב״ם? פעם הוא אומר אסור לגוי לעסוק בתורה,
והוא יכול לעסוק רק בשבע מצוות שלו. ופעם אחרי זה הוא אומר, מותר לו לעשות את כל מצוות התורה כהלכתה. איך הוא ידע לעשות אותה כהלכתה? מן הסתם הוא למד איך עושים אותה כהלכתה. אז אם הוא למד, זה סותר את מה שהוא כתב לפני זה, שמותר לו ללמוד רק את השבע שלו. הבנתם את הקושייה של החתם סופר? הגוואלדה הגדנג, אומרים ביידיש. אז הוא מדקדק, והוא רוצה לומר, יש הבדל בין אקום לבין נוח. תראה שהרמב״ם, בואו נקרא לכם את החתם סופר, מחלק הרמב״ם בין אקום לבין נוח, שאותו אחד שקיבל עליו שלא לעבוד עבודה זרה, זה מותר לו לקיים את המצוות שהוא רוצה. לכן הוא קרא לו בן נוח, ולבן נוח מקבלים קורבנות ומלמדים ממנו, למלמדים אותו תורה ומקבלים ממנו צדקה. שימו לב על הלשון עוד הפעם. ההלכה הראשונה, אקום. מה זה אקום? עובד כוכבים ומזלות, לא לעסוק אלא בשבע המצוות שלו. תראה ההלכה הבאה, איך הוא מדקדק? בן נוח, שרצה לעשות מצווה אחת, הם מונים אותה ממנו, לעשות אותה כהלכתה. איך הוא יודע? יהודי לימד אותו. איך מותר? כי הוא בן נוח, הוא לא אקום. אקום אסור, בן נוח מותר. ככה כותב החתם סופר. אז הוא מבחין בין עובד עבודה זרה למי שלא עובד עבודה זרה, וזה בדיוק הדקדוק שאני רציתי לדקדק מהמאירי. הרי ככה אני רציתי לדקדק מהמאירי, שאמרתי שהמוסלמים הם לא עובדי עבודה זרה. אז מה, המוסלמים הם בני נוח? אז הם בני נוח המוסלמים? זה מה שאתה קורא להם? יופי, יופי, זה הנהג, ככה הנהג של הרב מדבר, מה יגידו? כן, לא משנה שאתה צודק, אבל בעיקרון. לבחוק את זה כמובן. אז מה, איך אנחנו דוחים את זה? החתם סופר כותב שאותו בנוח קיבל על עצמו לפני בית דין שלא לעבוד עבודה זרה. קיבל על עצמו לפני בית דין. איזה גוי היום הלך לבית דין ואמר להם שהוא מקבל על עצמו לא לעבוד עבודה זרה, ועכשיו יהיה מותר ללמד אותו תורה. זאת אומרת, זה לא סתם מדובר על סתם גוי, מדובר על אחד שעשה סטייטמנט, יש לו הצערה בבית דין, אז מותר לנו ללמד אותו לעשות נענוע של אולף כהלכתו. אבל סתם גוי, זה נקרא שאסור ללמד אותו כהלכתו, רק את השבע מצוות שלו. ואני רוצה לדחות גם את הדיוק שלי של המאירי, כי המאירי כותב שם, אין מלמדים סיטרי תורה, אלא לאדם הגון, ואין מוסרים סיטרי תורה, הם מוסרים סתרי תורה לגוי, והוא מי שעובד עבודת אלילים. אז בכלל הוא דיבר על סתרי תורה, ואנחנו מדברים על כל התורה כולה, ולכן אי אפשר לדקדק ממה שאני רציתי לדקדק מהמאירי, זה נופל. מה שהחתם סופר מדקדק מהרמב״ם, גם זה נופל, כי מדובר פה על גוי שקיבל על עצמו, וחזרנו לסקוויר וואן, שאין ברירה ואסור לנו ללמד אותו מחגיגה י' ג', ואסור לו ללמוד מאיתנו, אפילו שלא מבן אדם אלא מאינטרנט ומהספרים שלנו, אגם שזה מצוי, אסור לו בקום ועשה ללמוד מסנדרין ונטט עמוד ב', והוא חייב מיטה, ושתי ההבנות למדנו מאיפה הוא חייב מיטה, או מירושה או ממאורסה. חילוק מרענן ומפתיע מצאתי ברמב״ם. שוט פאר הדור, זה השוט של הרמב״ם המפורסם, סימן נון. תקשיבו טוב ללשון שלו. יכול ללמד המצוות והשכר והעונש לנוצרים. וואט? וואט? עוד הפעם, יכול ללמד המצוות והשכר והעונש לנוצרים, כי יש כמה מהם שיחזרו למוטב, והם מודים כי התורה שלנו מהשמיים. ובהוצאת מקיצי נרדמים יש תוספת, ואינו מותר לישמעאלים, משום שוודאי ימצאו הרבה דברים שמתנגדים לסיפורים שבדו מליבם, לפי ערבוב הסיפורים ובלבול העניינים. ככה הוא כותב, שלנוצרים מותר, זה עוד יותר... אני עוד רציתי לומר יותר מזה, המוסלמים יותר יש להם דין קל מהנוצרים, כי אלה עובדי עבודה זרה, ואלה לא עובדי עבודה זרה, מוסלמי הוא לא עובד עבודה זרה. אז מכאן רצינו להגיד, ואולי נוצרי שהיום זה המנהג שלו להצדיק וזה מסורת, רציתי ככה לעשות פלפולים. אבל אתה רואה לאדיה, תשובה מפורשת ברמב״ם, שהוא מתיר לספר לנוצרים, ולא מתיר לישמעאלים, כי השמיעאלים הם... ודאי ימצאו הרבה דברים שמנגדים לסיפורים שהם בדו מליבם.
על מה הדת שלהם בנויה? בסך הכל דת חדשה לפני 1500 שנה. לפני 1500 שנה, ומי שיכנס קצת לתוך העומק של הסיפורים שלהם, איזה אחד מסתול שנסע ממקה למדינה על סוס מעופף. אתם מבינים? אחד, בלי עדים, בלי כלום, בלי שום כלום. ועל מה הנוצרים מבססים את הסיפורים שלהם? שקם הוא, אחרי שצלבו אותו את הישו, שקם, על מה הם מבססים את הסיפור שלהם? על אישה אחת, כך כתוב בברית החדשה, קוראים לה מריה מגדלנה, שראתה אותו כמה המתים, כי נעלמה הגופה שלו, סדמלי. נעלמה הגופה שלו. עכשיו, מה שהכי קטע, שהברית החדשה מספרת לאדיה, שאותה מריה מגדלנה שלט בה שבע שדים. אז גם אישה שפסולה לעדות, וגם אחת שהיא מטורפת לחלוטין, והיא זאתי שעל סמך זה שנעלם, הרי לקחו את הגופה שלו, הוא היה פולמוס עצום, עשינו עליו שיעור פה, וכתבתי עליו תשובה בשוט שלי בחלק וב. הוא היה קריזמטי ביותר, הארור הזה. אז הוא היה קריזמטי וסחף. אחרי שצלבו אותו, התלמידים, או תלמידי התלמידים, או הסנדרין, או היהודים, לא יודע, הגופה שלו הייתה נצרכת, להעלים אותה. אז באו, לא מצאו את הגופה. ואז שאלו את האם, השבע שדים בתוכה, איפה הגופה? אמרה שהיא ראתה אותו קם, עולה בסערה השמיימה, ואומר שהוא יחזור בסוף הימים. בטח יחזור, שתגנו אותו עוד הפעם, יחזור. אז הוא יחזור בסוף הימים. תראו איזה הזיות, איזה הזיות, על מה בנויה כל התורה שלהם, ותאמינו לי, חקרתי את התורה שלהם שתי וערב. את המוסלמים לא הכי הרבה, שמעתי דרשות על המוסלמים, ואיך הדת הזאת בנויה על הרבה שנאה, וכל היסודות שלה ראויים, אבל כן חקרתי את הנצרות. ובשתי הדתות האלה עומדות על קרעי התרנגולת. יש איזה דת בעולם שיש לה 600 אלף ריבו רק הגברים, למעלה מגיל 20, למטה מגיל 50, שהם עמדו במעמד כזה עצום ושמעו כל אלוהים מדבר מתוך האש. אם אתם תסתכלו, יש תנאים משפטיים שהמשפטנים בעצמם ניסחו איך להוכיח מקרה שהיה או לא היה. אז צריך עדים, צריך הוכחות, צריך ראיות, צריך... כל המעמד הר סיני עומד בכל הקריטריונים שלהם להוכיח שזה באמת היה. ולעומת זאת הנצרות והאסלאם, אלה ואלה נשרפים בבית הדשן. אבל בכל זאת הרמב״ם כותב, אתה רואה שמותר ללמד נוצרים ואסור ללמד ישמעאלים, כי הם ימצאו שהסיפורים שלהם מתנגדים, קשה. איך הרמב״ם מתיר ללמד נוצרים ולא חש לפני עיוור, לא תיתן מכשול. מניין שלא יושיט עבר מן החי לבן נוח, ומניין שלא יושיט ספר תורה לבן נוח. הרי הוא אסור ללמד נוצרי. לימדתי אתכם מהגמרא בחגיגה י' ג', אז איך הרמב״ם מתיר את זה? זה איסור מפורש, דינא דגמרא. הוא לא יכול לחלוק על התלמוד. אז צריך לומר שהוא רק התיר ללמד אותם ככה באופן בסיסי, מלמעלה. תם, דבר איתם ככה מלמעלה. או שצריך לומר שכל ההיתר שלו היה דווקא לשבע מצוות שלהם. זה מה שהוא התיר. אבל סתם לדבר איתו על אולב, אסור. אבל אני חייב להגיד לכם שהחלק, התירוץ השני, למרות שהוא מתיישב הרבה יותר על הלב, הוא לא נכון. כי תסתכלו על השאלה ששלח לו השואל, אם מותר ללמד גויים, הנוסח הוא כזה. האם מותר ללמד גוי תורה מלבד שבע מצוות בני נוח? ואז הרמב״ם אמר לנוצרים מותר, למוסלמים אסור? אז אי אפשר להגיד שהוא מדבר, שהוא התיר לנוצרים את השבע מצוות בני נוח. הרי השואל אומר מלבד, את זה אני יודע כבר אומר השואל. אלא מאי, הרמב״ם מתיר גם כן ללמד אותו הלכות לולה והלכות סוכה באופן בסיסי, מלמעלה. זה ככה צריך, ככה צריך להבין את זה. הרי אני כבן 70 שנה ולא זכיתי להבין מה שכותב מרן בכסף משנה. ומרן רבי יוסף קארו, שהייתה אהבתו קשורה לרמב״ם באופן מאוד אדוק, ומי שיודע, הוא כותב בהקדמה שלו למה הוא קרא לספר הזה כסף משנה, כי נחשפתי להבין את דברי רבנו שהוא משנה למלך. כל מי שכתב ספרים וביאורים על הרמב״ם קורא לו המלך. כולם טבעת המלך, משנה למלך, זה למלך, הכל מלך. למה כולם הבינו שהרמב״ם זה באמת דמות עצומה, לא סתם אמרו ממשה עד משה, ובכסף משנה הרבה פעמים הוא מנסה לסנגר ולחפות על דברים שאחרים הביאו תמיות גדולות ועצומות על הרמב״ם. שכותב סנגוריה,
הוא כותב סניגוריה על המפרשים, אבל לפעמים איך יכול להיות שיצא לך שתמיד הרמב״ם צודק והראב"ד טועה? איך זה יצא לך? איך זה יצא? ומה הראב"ד היה? קטיל קנה באגמה? מה הוא היה? מוכר שעונים גנובים במוסד? מה הוא היה? הראב"ד היה גדול עולם, הראב"ד היה תלמיד חכם עצום, והוא היה גם בגילאים, הוא היה הרבה יותר מבוגר מהרמב״ם. כשהרמב״ם פרסם את היד החזקה, הוא עדיין היה צעיר לימים. אז איך יכול להיות שתמיד יוצא לך שהראב"ד טועה והרמב״ם צודק? איך זה הגיוני? אז יש לי הרבה מה להעיר כיוצא בזה בספרים אחרים שראינו על הספר הזכות, כמו שהבאתי ביבמות דפתץ, אתם זוכרים? דיברנו על זה שהרמב"ן תמיד מסנגר על הריף בהגאות של בעל המאור, רבי זרחיה הלוי, כל פעם רבי זרחיה הלוי חולק על הריף. חולק עליו, חולק, חולק, חולק. והרמב"ן לא יכל לסבול, כתב ספר שנקרא מלחמות השם, ועד לבמות הוא קרא לספר ספר הזכות, והוא תמיד מראה חריף צודק, והרבי זרחיה הלפי, הרזה, טועה. תמיד הוא אומר, הוא לא הבין, הוא לא הבין, הוא לא הבין, הריף הבין, הריף הבין. אבל פעם אחת ויחידה, בדף ת' כותב, בדף ת' מסכת יבמות, פעם אחת הוא מרים ידיים, והוא אומר, יכול להיות הפעם שהרזה צדק והריף טעה, כי אין גדולה ושלמות בלתי להשם לבדו. אתה רואה שככה זה עובד, ככה זה עובד. לא כולנו בני אדם, אפילו משה רבנו טעה, כתוב וישמע משה ויטב בעיניו עודה ולבו, אמר שמעתי ושכחתי. אז כולם, טוב, בכל מקרה כסף משנה, הלכות רמב״ם, הלכות מלאכים פרק י' הלכת עד, זה ההלכה שאנחנו עסוקים בה. הוא כותב, הרמב״ם סובר שדרשות הללו מורשה, מאורסה, או ירושה, הם אסמכתות באלמה. זה רק אסמכתות, זה לא מצווה מהתורה שאסור לו ללמוד. והוא ממשיך, גוי שלמד חייב מיטה, איפה מצינו שחייב מיטה? מה, סנדרין? אני שואל אתכם, עולם מתוקן, יש סנדרין, יושבת בלשכת הגזית סנדרין. מצאנו עכשיו את אחמד, תפס גמרא בבא מציעא, והלך, ופתח והתחיל ללמוד בבא מציעא. ולא שניים שוחזים בטלית, וזה עושה שלי, זה חצי שלי, זה עוד כל שלי, זה חצי שלי. להתחיל ללמוד, הגוי אחמד, תופסים אותו, תגוי את אחמד, בוא לפה. אסור לך, אמרנו לך כבר 7 פעמים לא ללמוד תורה, התרענו בך, תופסים אותו, לוקחים אותו לסנדרין, הורגים אותו? אתם אמרתם, גמרא, בבא מציעא, גוי שלמד תורה, חייב מיטה, סנהדרין דף נ"ט, הורגים אותו או לא הורגים אותו? אומר הכסף משנה, גוי שלמד חייב מיטה, חיוב מיטה בידי שמיים. זה לא שאנחנו נהרוג אותו. אבל אינו נהרג על ידי הסנהדרין, כך כותב. עכשיו אני שואל על הכסף משנה, הוא סותר את עצמו בתוך עצמו. מה הוא אמר? הרמב״ם סובר שהדרשות האלו אסמכת באלמה, אז אם הדרשות הם אסמכת באלמה, איך הגיע כאן חיוב מיטה בידי שמיים? איך יכול להיות? זה מדרבנן. מה, הרבנן אמרו לשמיים, גזרנו שגוי לא ילמד תורה, מעכשיו אם ילמד, יאללה, תהרוג אותו. אין דבר כזה. חיוב מיטה בידי שמיים זה אך ורק אם התורה אמרה שאסור. אז יש לפעמים שלא היו עדים, לא היה התראה, אז מהשמיים הסגרו איתו חשבון, יארגו אותו. כי התורה אמרה שאסור, אבל כשחכמים אמרו שאסור, ממתי יש חיוב מיטה בידי שמיים כשחכמים אמרו שאסור? ועוד לגוי, איזה רחוק? אז כסף משנה הזה צריך עיון נמרץ. אז אני גם חשבתי על הגמרא הזאת בברכות דף ד' עמוד ב', והגמרא אומרת שמה, כל העובר על דברי חכמים חייב מיטה. מי? גוי שעבר על דברי חכמים חייב מיטה? גוי שעבר על דברי חכמים חייב מיטה? לא, אבל הגוי למד, לא אנחנו. אני חושב שזה דחוק מאוד.
או שנאמר שמה שאמרו חייב מיטה זה לאו דווקא חייב מיטה, זה בלשון גוזמה דיברו חכמים, כמו הרבה פעמים שהריב"ש כותב בשאלות ותשובות שלו בסימן קע"א, וזו תשובה יסודית מאוד, שהריב"ש כותב שהרבה פעמים כתוב חייב מיטה עובר בלאו עובר בעשה, וכל מיני כאלה לשונות חריפים, ובאמת זה רק כדי להעצים ולהדגיש ולהפליג את גודל האבון, אבל הוא לא באמת עובר בעשה ולא בלאו ולא חייב מיטה. ואז ממילא באופן הזה נפרש שזה באמת אסמכתות בעלמא, אבל מה שכתוב חייב מיטה זה לאו דווקא, או שנאמר שלא, זה דווקא חייב מיטה. איך הגיע כאן חיוב מיטה אם זה רק איסור מדרבנן? אולי חזל באמת עשו את זה. לחזל יש כוחות, לחזל יש עוצמות, וכמו שיהודי עובר על איסור של דרבנן, הוא חייב מיטה בידי שמיים, אבל זה דרבנן, איך לחזל יש כוח? כל אשר ירוחה, יש להם כוח לעשות מה שהם רוצים. בשו"ת מרכבות ארגמן חלק ג' בסימן י' ד', כתבתי שם תשובה מאוד יפה. אדם מטבע הדברים אוהב את כל הילדים שלו. אבל יש איזה ילד אחד שהוא חביב עליו במיוחד. איזה אחד, לפעמים תמיד זה אחד הקטן שעושה לכם בעיות. אבל יש, את כל הילדים, כולם היו בניי. אבל אחד שאתה תמיד אוהב, איזה קונסיר אחד שאתה אוהב אותו. אותו דבר, אני חושב מטבע הדברים, מחבר עמל על התורה שלו, והוא כותב הרבה סימנים, ואת כל הסימנים הוא אוהב. אף אחד לא בא לו בקלות. לא הייתה תשובה אחת שכתבתי אותה בחצי יום. אין דבר כזה, זה לוקח שבועות ארוכים, ללמוד את הסוגיות ולהעמיק. זה לוקח זמן, אבל יש איזה תשובות, איזה סימנים שהם מאוד חביבים עליך, כי יצאו לך חידושי תורה מיוחדים מכוונים לאמת, במקום הניחו לך מהשמיים להתגדר בו, ולכן זה חביב עליך. יש תשובה אחת חביבה עליו ביותר, בחלק ג' מרכבות הרגמן בסימן י' ד' באורח חיים, ושם אני כתבתי, האם יש מצווה להיות שמח בחנוכה, או אין מצווה להיות שמח בחנוכה, ופלפלתי האם יש מצווה רק בהדלקת הנרות להיות שמח, כי יש מצווה לשמוח בעת עשיית המצוות, או שמה בעצם היום יש מצווה. והנפקא מינה, אם אין לו חנוכיה, והוא לא עתיד לראות חנוכיה, אם הוא מברך שהחיינו על עיצומו של יום, כמו ברגלים, או כי היום הוא שמח, האם יש קדושה ליום, או שמה אין קדושה ליום, זה יום חול רגיל. רק חזל אמרו לך להדליק בו נרות, אמרו לך לקרוא בו הלל, אבל זה יום חול רגיל. או שמה לחזל יש כוח להוריד קדושה לעצם היום, אגם שזה לא מהתורה, זה מדרבנן פורים בחנוכה, אבל הם הורידו קדושה. פלפלתי לכאן ולכאן, והבאתי ראיות מכאן ולכאן, ובסוף הסקתי שאין ספק, הבאתי גם ראיות לזה, כן, זה לא הסברות שלי, שלחזל יש כוח להוריד קדושה לעצם היום. והרמק כותב שאין גיהינם בחנוכה ופורים. ביום טוב יש, וזה הכי מצחיק. ובחנוכה בפורים אין, אז איך זה יכול להיות? פלפלתי בזה במרכבות הרגמה, מעשה מרכבה, מרכבות הרגמול מרכבה זין, ושם כתבתי פלפול שלם, אם יש בחנוכה, הבאתי את כל החגים, איזה חג שובת גיהינם, קיבלתי מהם את הסקג'ואל, שלחו לי בדואר, את הסקג'ואל, מתי הוא עובד, מתי דומה בחופש, מתי זה, כל הזה, הבאתי שם את הכל עם שקלה וטריה פלפלאות, עבודה של שנים, למעלה מעשור, עד שאנחנו כבר ממש בסוף של החיבור הזה. כבר אני מקווה שנזכה לברך על המוגמר בקרוב. אבל על כל פנים אתה רואה מכאן שיש לחזל כוח להוריד קדושה לעצם היום. אני אומר לחזל גם יש כוח לגזור גזרות, ובשמיים מתחשבים במה שהם גוזרים על הארץ, והראיה מבטולים של תינוקת שנאנסה או נבעלה בת שלוש, ומגיל שלוש עוד פעם חוזר לה בתולים, לקרא לאל עליון, לאל גומר עליי בירושלמי, שחוזרים בתוליה אם עיברו את השנה. אתה רואה שיש כוח במאמר פיהם של חזל לשדד מערכות הטבע. אז גם כאן חייב מיטה, זה אסמכתא בעלמא, ואיך יגיע לו חיוב מיטה? כי חזל גזרו, אז הקדוש ברוך הוא יסדר לו שיהיה חייב, אם הוא למד בה במציע בהכבה. ככה יוצא. לאורך מרוצת הדורות, כיוון ש לא היו עם חופשי בארצנו, ואני לא כל כך בטוח, אם באמת יש דבר כזה בימים האלה, אבל אז היה להם כל כך הרבה שקלה וטריה עם הגויים, היו מדברים עם הגויים ולומדים עם הגויים, ולכן צריך הרבה עיון. בכל מרוצת הדורות אנחנו מוצאים כל מיני אתרים שהפוסקים כתבו ללמוד עם הגויים, כי לא היה ברירה. לפעמים היו מזמינים אותם לוויכוחים ביניהם לבין הכומרים, לפעמים זה באונס, אין מה לעשות. לפעמים היו מזמינים אותם לכל מיני סיטואציות למיניהם שהם היו חייבים לדבר דברי תורה. איזה אופנים יהיה מותר, איזה אופנים יהיה אסור, אתה רואה במרוצת הדורות פלא פלאות כמה התעסקו בסוגיה הזאת, הרבה יותר ממה שנדמה לנו.
בשוט באר שבע יש קונטרסט שנקרא באר מים חיים סימן י' ד', הוא כותב כל האיסור למסור לגוי דברי תורה זה רק עם טעם, אבל אם אתה לומד אותו, מלמד אותו באופן יבש בלי טעם, זה מותר. והוא אומר, אף על פי כן שומר נפשו ירחק. הבנתם מה הוא כתב? שרק אם אתה מסביר לו את הטעמים של המצוות, אז אסור. אבל כשאתה מלמד אותו באופן יבש, אז מותר. הוא תמה, מדוע לא הביאו הפוסקים להלכת הגמרא בחגיגה, ובפרט הרמב״ם שכבר נודע שהוא לא משמיד שום חלק. ואז הוא מתרץ, הייתי אומר שדין זה אינו להלכה, ולדידי נעלם ממנו התשובת הרמב״ם, שהוא כותב שזה כן להלכה, שמותר ללמד את הגויים בשוט פאר הדור. הוא לא ראה אותה, והוא לא מביא אותה, ומכאן יש באמת לתמוע עליו. בשוט שרידי אש, כותב השרידי אש בחלק בית סימן נונבב, שהאיסור הוא לעקום לעסוק בתורה בקביעות, אבל באופן חד פעמי ישבת איתו לחברותה, לא על זה אמרו חייב מיטה. זה פעם אחת, באופן חד פעמי, יש מקום להקל בזה. ככה הוא אומר, אני מסופק, אני עשיתי סדרה של שיעורים, וברונו הגיע לכל הסדרה, זה נקרא הרי או נקרא קבע? סדרה של שיעורים, נקרא הרי או קבע? שאלה. בשוט משיב דבר, יורד הסימן האנזיים, הוא כותב שרק תורה שבעל פה אסור, אבל תורה שבכתב יהיה מותר. וזה חילוק חדשני ומהפכני. ולפי זה צריך לתרץ מה שהיה קשה לי בעבוד רבי נתן נוסחה א', פרק ט"ו. מעשה בנוכרי אחד, בזה אני אסיים, יש להם יום כיפור קטן היום. טוב. שש בבוקר? אני אסיים, ואז ניתן לרב להיכנס ולעשות היום כיפור שלו. כשלא יצטרך לעשות יום כיפור על זה שביטל אותנו גם, אז למה זה? מעשה בנוכרי אחד, שהיה עובר אחרי בית הכנסת, ושמע תינוק שקורא... ואלה הבגדים אשר יעשו חושן ואפוד ומעיל וכותונת, השבט מצנפת ואבנת ועשו בגדי קודש. שמעתם את הסיפור? היה כהן אחד, הכהן הזה היה עובר, גוי אחד, אני יודע מה, אחמד. טוב, בוא ניקח אחד נוצרי דווקא, קריס. עבר דרך בית הכנסת ושמע תינוק שקורא בחומש ויקרא, אלה הבגדים אשר יעשו חושן ואפוד ומעיל וכותונת, השבט ואבנת ועשו בגדי קודש. שמע את זה הגוי, אמר וואי, ככה בגדים יפים עושים לכהן גדול? אני רוצה להיות כהן גדול. גוי! רוצה להיות כהן גדול. הלך להילל, אמר לו רבי... אמר לו, דבר אחד, מי שמבקש להקביל פני מלך בשר בדם, לא דינו שילמד קודם כל איך עושים את זה? אתה רוצה להקריב קורבנות? בוא נלמד קודם כל חומש ויקרא של קורבנות. אמר לו הגוי, I agree. Go ahead, Rabbi. Go ahead. Okay, sit down. ישב קריס, איך שקריס יושב, בא הרב, אמר לו, אני מתחיל לקרוא. אומר לו, אומר הסיפור, אני מקצר אותו, אומר המדרש, היה הולך הלל וקורא איתו עד שהגיע לפסוק, ואתם תהיו לי ממלכת גואנים וגוי קדוש, וירזר הקרב יומת. הבין הגוי בעצמו שאם הוא גוי הוא לא יכול לעלות ככה ולהיות כהן גדול, חזר בו, התגייר ונהיה תלמיד חכם, לא יזכדיח להיות כהן גדול. אני שואל, אתם תהיו לי ממלכת כהנים גוי קדוש, עזר הקרב יומת זה פסוק 52 מחומש ויקרא מההתחלה, איך הוא לימד אותו 51 פסוקים? מי יתיר לילה ללמד אותו 51 פסוקים? אלא מה? צריך לומר שהוא סומך על ההיתר הזה שיש הבדל בין תורה שבכתב לתורה שבעל פה. או שמדובר כאן על באופן ככה הרעי מלמעלה, לא העמיק איתו. האמת רבותיי שיש עוד מה להאריך בסוגיה הזאת, אבל אני לא רוצה יותר מדי להאריך כי כבר תם הזמן. אבל בשו"ת אגרות משה יורד היה חלק בית סימן קל"ב, הוא נשאל במי שהבן שלו בר מינן עם חברה גויה. והוא הביא אותה לליל הסדר, האם מותר לו לספר דברי תורה או אסור לו לספר על יציאת מצרים כי הגויה נמצאת שמה,
והרב משה פיינשטיין אומר, אתה לא מלמד אותה, אתה מלמד אותה באופן כללי. ואני אומר, אם זה ככה, כל שכן אצלי, שרק לימדתי באופן כללי, אז ממילא יש כאן יותר אתר. יש לי עוד הרבה אתרים בסוגיה, והיה לנו עוד מקום להאריך, אבל כבר תם הזמן. מי שירצה לקרוא יותר מזה, פשוט מרכבות ארגמן חלקי יורד יסימן חף, שם כתבתי יותר באריכות גדולה, יראו עינינו וישמח ליבנו בעגלה ובזמן קריב ונאמר אמן. חזק וברוך. Yeah.